הגעתם לראות את הטקס הבטיזדו השנתי לשנת 2015, טקס שבו מעניקים דרגות לתלמידים חדשים, לתלמידים ודיקים מעלים דרגה, טקס מדהים עם אורחים, מלא מורים מברזיל, מארץ, טקס ממש מלא אנרגיות, טעון מרבה הרבה שמחה. קפוארה בגדול התחילה בברזיל, מהעבדות, סיפור נורא נורא מדהים עם הרבה הרבה היסטוריה. העבדות, כל העבדים השתחררו והקפוארה נהייתה משהו מדהים בעולם.